צימפסון עכשיו עם הכדור, נותן את זה לקלייברן. קלייברן יש לו מבט פנוי, הוא מדייק, ופרנטס מקבל שם מכה באף. על סימפסון עם הוו, מקודם זה נכנס, הפעם לא. ווטסון שולח לקלייברן, מהר במתפרצת, וקלייברן מסיים מצוין. ויש פסק מה של גיא קפלן. משהו לי... שלושה עיבודי כדור כבר יש לו. כן, משהו בנונשלנט כזה. ווטסון מחליק, קלייברן מתקן. בסוף כדור חוזר יוצא לשחקן הכי נמוך במגרש, זהו מוריס ווטסון. קלייברן ייקח עוד אחת מרחוק, זה נכנס. קריס קלייברן עם 12 נקודות. עכשיו קילה ג'ונס. מגיע הולווי, לוקח לו את הכדור מהידיים, והולווי טס איתו קדימה, יש שם קלייברן, יש שם ווטסון, יש שם קלייברן! מרחף אל הלאפ הזה. זאת אומרת, עם הגודל הזה, קצת אגרסיביות, קצת ללחוץ את הכדור, לתת איזה פצצה, איזה פאול גס. ווטסון, פנימה לקלייברן, איזה יופי. גם התנועה של קלייברן, גם המסירה של ווטסון. ווטסון מתחת עשה להכניס את זה. קלייברן, מחצי מרחק, שתיים. איך ראשון לציון מגיבה לריצה כאן של גלבוע גליל? קלייברן לוקח את קיליה ג'ונס, מצוין. סל ענק, המון מצבי בידוד הוא מקבל. כל שוב, מוציא החוצה לקלייברן. קלייברן הולך ימינה. קלייברן מסיים. וואו, וואו. וואו. איזה סל קשה זה. קורנליוס בפינה. שוב קורנליוס, זה קצר. זה לא הצד שלו, זה הצד ההוא. הוא צריך ליד האוהדים לו. ווטסון. איזה כדור גדול לקלייברן. אבל זה גם קשור לחוסר ניסיון ההתקפה האחרונה.